אבל המפקדים היו בני אדם, ולא בולי עץ, והם פשוט לא מילאו את הפקודה. בכל הכפרים, חוץ מאחד, שם היו כמה הרוגים, שכחתי איזה, הם נתנו לאנשים להגיע הביתה, כפי שציווה ההיגיון. חוץ מאחד, דהן. גבי, נכון? גבריאל דהן. בחור מאוד, בחור יפה, יפה תואר, שאל את השאלה, קיבל את התשובה, ומילא את הפקודה כמו שזה, כמעט כל אח, שגברים ונשים וילדים חזרו מהשדות, העמיד אותם בשורה והרג אותם. אלה היו העובדות, ובא אליי מישהו, שכחתי מי, וסיפר לי את הסיפור הזה. מיד אחרי גמר המלחמה, המלחמה הרי הייתה של כמה ימים סך הכל. ואני רציתי לפרסם. צנזורה אמרה לי שאפילו אל תחלום על זה, אל תחלום על זה. אבל אני לא יכולתי, זה בער בי. זה היה פשע המלחמה הגדול ביותר בתולדות המדינה עד אז, מאז ירושלים, כפר יאסין, מאז כפר יאסין. והיה מנוי בגמור עימי לפרסם את זה, להביא לפרסום מיידי. החלטתי, העולם הזה אני לא יכול לסכן, היו משתמשים, לא הייתי מפרסם את זה בעולם הזה, היו משתמשים, וזה בטעות פשוט לסגור את העולם הזה לצמיתות. אז החלטנו, בואו נעשה חוברת נפרדת. הנייר היה עדיין בקיצוף, לא היה לי נייר, אז לקחנו נייר מעל המשמר. היה לטיף דורי, היה שותף לקנוניה, וגבינו את העדויות, הלכו לכפר ולקחו את העדויות. אני חושב שתופיק טובי מהמפלגה הקומוניסטית בעיקר גבה את העדויות ושלח למערכות העיתונים, גם אליי, צרור של עדויות של עדי ראייה. והחלטנו פשוט לקחת את העדויות האלה, להפוך אותן לחוברת, להדפיס אותן על הנייר הזה ולהפיץ אותן. זה נודע, כמובן לא לחלום על זה, להעביר את זה בצנזורה, אבל איכשהו זה נודע לצנזורה. היה להם, לשב"כ אז היו סוכנים בכל מקום, גם אצלנו ודאי.